אנחנו בפרשת שלח, פרשה הכי קשה בתורה, צד האמת, כשמתבונן בפסוקים. עם ישראל כבר עובר את חטא העגל עם כל המורכבות, בונה את המשכן, מתקדם לכיוון ארץ ישראל, ואז מגיע יצר הרע ועומד בדיוק על הפתח, ומחמת, אנחנו יודעים מה קרה בפרשת שלח בעצם, כל ה-40 שנה עם ישראל במדבר, בחייה של חינם, אחר כך לדורות, בחייה לדורות, תשעה באב, אחר כך גם תשעה באב של חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, כל הצרות קרו בדיוק בנקודה הזאת. ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה לפחות בקצרה, בשתי דקות. אז זה ברור פשוט שהחטא המרכזי של, של המרגלים היה לשון הרע, בנקודה הכי פנימית. לשון הרע מתרכז כמובן בסי, ברבונו של עולם עצמו, שאומרים חזק הוא ממנו, כביכול אינו יכול להוציא כליו משם, וזה מתפשט על כל... על כל מה שמסביב לזה, כן, רצו לרגום את יהושע וחלב באבנים, כך כתוב מפורש, זאת אומרת, גם החכמים לא קיבלו כמובן משה ואהרון שום דבר, ורצו והתנגדו גם אליהם. זאת אומרת, לשון הרע הזה שהיה אל הקדוש ברוך הוא התפשט גם על חכמי ישראל. אחר כך התפשט כמובן, התחיל בארץ ישראל, שזה בעצם השורש של המרידה בקדוש ברוך הוא. עד שהגיע בסוף, גם אנחנו יודעים, מהלך הדורות, יש חטא המרגלים, כמו שכותב הגאון מווילנה, והם בנים שמחה גם ביחס לשאר הדורות שצריך לתקן, ביחס למה שקורה היום גם במציאות המורכבת היום. והיום, עם כל המורכבות הקשה הזאת, היום קרה משהו, נפל דבר בישראל, מי שלא מעודכן. לצערנו, בג"ץ היום פסל את חוק הגיוס ברוב של כולם פשוט, באופן מוחלט. ואני חושב שמחובתנו, התיקון, אם דיברנו על לשון הרע, שזה בעצם קבלה של לשון הרע מרובה בכלל על תלמידי החכמים בישראל ועל התורה ואנשי הקודש ממש נרדפים, והשיא של זה, זה מה שקורה היום. אני לא נכנס עכשיו בעצם למחלוקת הפוליטית, האם כן צריך להתגייס, לא צריך להתגייס, ברור שמלחמת מצווה, בוודאי שמן הדין היה ראוי שכמובן שהצדיקים יובילו את הקדושה בישראל גם במלחמה, כמו שהיה בזמן דוד המלך ומשה רבנו. אבל עצם הרעיון המרכזי של הלימוד זכות, התיקון של לשון הרע זה לשון הטוב. לא מספיק רק להימנע מלשון הרע. התיקון זה לשון הטוב. וחובתנו, אני חושב, חובה קדושה ועצומה ללמד זכות, קודם כל, גם על תלמידי הישיבות, על מחזיקי התורה, שאנחנו ברוך השם זכינו להיות ביניהם, אבל גם מי שלא זכה. החובה היא קודם כל ללמד זכות ולשון הטוב על עם ישראל, בעיקר על תופסי התורה. אי אפשר שתופסי החרב בישראל, יש ברוך השם הרבה לימוד זכות על החיילים והשוטרים בכל מקום, אבל אלה שעוסקים בקודש, אלה שמחזיקים את עם ישראל מבחינה רוחנית, כל הדורות, גם בתקופות הכי שפלות והכי קשות בגלות, וכל שכן היום, המצב המורכב שאנחנו נמצאים, אי אפשר לתת לימוד זכות. אני אשם רגע דבר אחרון, שכותב מה הכוח של הלימוד זכות הזה, והפוך גם הלשון הרע, שמביא החפץ חיים, שמרת הלשון בספרו המפורסם, דברי הזוהר, שהזוהר מסביר, יש מדרש חז"ל מפורסם קודם כל, שבימי דוד המלך, זאת אומרת, בזמן שאול, היו יורדים למלחמה ונופלים, על פי שהיו עוסקים בתורה, ובזמן מקביל לזה, בזמן אחאב, יורדים למלחמה ונוצחים, על פי שהיו עוסקים בעבודה זרה. אז שואל שמירת הלשון, איך יכול להיות, מה הסיבה שזה ככה? אז הוא מביא, מסביר את זה על סמך דברי הזוהר. הזוהר מסביר שבעצם כל דבר שקורה בארץ, יתרות הדיקטטור, פועל יותר דיל אלה, לכן אנחנו פה. אנחנו ברוך השם פה, דורשים את המקדש. כי בתוך הדרישת שכינה שאנחנו דורשים אותה פה, אז הקדוש ברוך הוא גם דורש מלמעלה ונזכה להשראת שכינה. כמו שזה ביחס להשראת שכינה, ככה זה ביחס לדיבור שאדם מדבר. כשאדם מדבר פה בארץ, אז זה פותח את הפה של המסטין למעלה בשמיים, עשר מחמם, פותח את הפה ומקטרג על עם ישראל בשמיים. כשאנחנו שומרים על הפה פה, אז זה נותן כוח שהמסטין למעלה שותק, אין לו סמכות, אין לו אפשרות, הקטגור לפתוח את הפה. ולכן גם כשיש בעם ישראל הרבה הרבה חטאים, כמו בתקופת אחאב, שהיו מסואבים בעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עם כל זה יורדים למלחמה ונוצחים. למה נוצחים? כי אין מי שיקטרג בשמיים. כן, הקטגור בשמיים, בדין העליון, לא יכול לפתוח את הפה, כי בארץ לא פותחים את הפה. ולהפך בהפך, כלומר, כשאנחנו נפתח את הפה פה בלימוד זכות, בעין טובה, שזה מתחיל קודם כל במחשבה, אז בדיבור, על כל אחד מאחינו בעם ישראל, בטח על תופסי התורה, שגם אנחנו לא מסכימים עם כל נקודה מסוימת וכן הלאה, אבל היה לימוד זכות על עם ישראל, על אנשי הקודש בעם ישראל קודם כל, זה יפתח את הפה של הסנגור למעלה בשמיים, לפתוח את הפה, לימוד זכות על ישראל. אם כבר דיברנו על אחאב, שיורדים לחמה ונוצחים, אז הגמרא אומרת, מפני מה זכה אחאב? הרי כתוב שם
וחז"ל מביאים על סמך הפסוק, הפסוק כותב שיש, שבא רוח נבות ומפתה את, את הנביאי השקר, להפיל, שאחיו יפול ברמות גלעד. והכתוב שם בפסוק שיש מימינים ומסמילים. אומרת הגמרא, למה יש מימינים? מסמילים אני מבין. כי אחיו היה לא צדיק. כתוב, התמכרך לעשות הרע בעיני השם אלוקיך. אחיו הוא המלך שהתמכר לעשות רע בעיני השם. איזה זכות היה לאחיו? אז הגמרא אומרת שהזכות שהייתה לאחיו, שהוא החזיק את תלמידי חכמים. זו הייתה הזכות שלו. הוא, בתקציב של הממלכה, היה הולך גם לנביא השקר, גם לעובדי הבעל, לנביא הבעל, וגם לתלמידי חכמים, גם לתורה. הוא החזיק תלמידי חכמים. ועכשיו אנחנו צריכים שהזכות הזאת, צריך לעשות זכויות שהתגברו על מה שעכשיו לצערנו בגץ פסק, לצערנו להפסיק את, להפסיק את, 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 את התקצוב לתלמידי חכמים, שזה מקווה שלא יגום חלילה שום קטרוג, ורק עם ישראל יתגבר על, על הדבר הזה, ועם ישראל יזיל מכספו לתלמידי חכמים, ויתקן את מה שהמדינה, לצערנו בגץ, לא מדינה, בגץ עושה, נזכור את השם לגלוש לנו ברחמים, בלי שום קטרוגים, עוד בלשון הטוב, על עם ישראל בארץ ובשמיים, וכן ירצה ונאמר אמן. בבקשה.